שהשארתי על הספסל שבוע שעבר, יופי. מחיאות כפיים, תמחאו להם כפיים. כל הכבוד לכם, ילדים חדשים ונדשים. אבל תעצרו את המופע! זהו, לא, מספיק עם הטק-טק-טק הזה, טק-טק-טק עם הרגליים שעשיתם לי חוק בראש. אוף, שום אדבר לא יציל אותי בזה. ומה זה הנעליים האלה? מה זה הנעליים האלה? מה זה? מה זה, סוליות מפלדה? מה זה? זה בשביל להרוג ג'וקים, לא בשביל לרקוד. זה להרוג ולזרוק, להרוג ולזרוק. זה להרוג ולברוח, להרוג ולברוח. זה ספלט ולשמיר, זה הצעד. יאללה. אתם יודעים כמה רקדנים צריך בשביל להחליף נורה? 5, 6, 7, 8. אף פעם אל תרקדו עם סוס. אתם יודעים למה? יש לו 2 רגליים שמאליות. יצא לי סוס. ראיתם את הנכד שלי? שמשי, איפה שמשי? איפה? בבית של המופע. איזה ילד מוכשר. רציתי שיהיה משפטן, יצא רקדן. נו, מה לעשות? אבל ילד יפה, באמת, אומר לסבתא שלו. באמת, ילד יפה. אתם יודעים, זה עובר אצלנו במשפחה הריקודים. אני גם רקדן, אל תראו אותי ככה. אני פעם רקדתי ברייק דנס. כן, שברתי את הירך בריקודי עם. החליפו לי. ואני היחידי בעולם שרקד מים לדוד המלך עם מים בברכיים. יחידי. עשיתי גם אודישן לרוקדים עם כוכבים. לא התקבלתי. מה את צוחקת? את עשית אודישן? מה? לא התקבלתי, אבל אמרו לי, אתה זקן מדי. אמרתי, מה עם יזהר כהן? אמרו לי, אתה לא תימני מספיק. אז אני החלטתי, אני פותח ליין משלי לגיל הזהב, ואני קורא לזה רוקדים עם דלקת פרקים. טוב, אתם רוצים לראות קצת ריקודים אולי? איזה מוב משהו? נו, קצת תמיכה. כן, נו, זה לא מספיק, נו, עוד יפה. כן, זהו. נראה לכם מוב מספר 1 שלי, מוכנים? זה אני קורא לזה ריקוד על עמוד. שימו לב. היי, הופ! טוב, אני חושב שאני אקח איזה טייק 5 כזה קטן. אני חושב שצריך לדבר עם איזה מומחה. יש רופא באולם? לא חשוב, טוב. תמשיכו עם הטק-טק-טק הזה, תמשיכו. זה הבאת אופק.